הכל טוב, כתבה ריקי זקן. הלכתי הרבה פעמים לשדות, לטייל לבד בין שיבולת וגבעות, והרוח לא שואלת, תמיד היא צצה, מצטרפת. בה הייתי רוח ופסיעות לה קטנות, דומות לשלי. הרוח זורקת איתי, לא מושכת, לא סוערת, שקטה, לא ממהרת. אני צועד לי בשקט, בטוח שאני כאן אחד, חושב על דברים שחושבים עליהם כשנמצאים לבד. שואל את עצמי, והרוח עונה, תמיד היא מוכנה, מצטרפת, לא מחכה להזמנה. והיום הרוח חמודה, פסיעות לקטנות כשל ילדה. היום הרוח חמודה, לא שואלת, תמיד היא צצה, מצטרפת, לא עושה רעש, לא נושבת חזק. אפשר בשקט לחשוב שהכל טוב. פסגת האושר, כתבה ריקי זקן. שם טיפס אל פסגת האושר, והוא סיפר שלפעמים טיפס לאט ולעיתים מהר, וכולם היו סקרנים לשמוע על מה שם מדבר. פסגת האושר, אמרו לו כולם, אין דבר כזה בעולם, רד מהענן, בושב איתנו, כאן. קראו לו ממציאן. לא הפריע לשון מה אומרים כולם, הוא הגיע אל פסגת האושר, הריח וטעם. הוא מספר שיש לו חברים בפסגת האושר, כן יש לו חברים טובים שם. הדרך מלאה פרחים, גם אבנים. הדרך מקושטת, שושנים דוקרניים. שון עצר בדרך לעתים, כדי להתבונן. על הנוף הירוק ומפלי המים, את העצים מעולם לא הצליח לספור. סביב העצים מעולם לא סבל מהקור. בסנאי לנחם, ובאה ציפור. וקרניים מתגנבות בין עלים, מעלות את שון לשמיים. שון מתעורר כמו מחלום, הולך לחפש אחר החום. שביל חם מתחת לרגליים, נפגש עם קו השמיים. שם בפסגת האושר קיבל שון מתנה, כרטיס חינם לסרט בכל פעם שהוא בא. פסגת האושר נמצאת קרוב, צא ואל תחשוב, אולי גם אתה תמצא את השביל החם מתחת לרגליים הנפגש עם קו השמיים. ותמצא בדרך את שון שעוצר, מסדר את שערו אשר מהרוח התבדר. תדע גם אתה שהגעת לפסגת האושר ויש לך חבר.
הילד פנחס, כתבה ריקי זקן. זה הסיפור על הילד פנחס, הילד פנחס אשר על כל חי חס. יש לו פינת מחמד בליבו, ולכל החיות הוא שמח לעזור. כזהו הילד פנחס אשר על כל חי חס, ואוהב הרבה חסה בסלט. יש לו פינת מחמד בליבו עבור כל פרי וירק, אדום וצהוב. פנחס אוכל פרי וירק לרוב. הוא מספר בגאווה על חתול פצוע שאסף מהרחוב. יש לו פינת מחמד בליבו עבור כל פצע שיגליד, נשאר צלקת אשר מזמן כבר לא כואבת. הילד פנחס על כל חי חס, ויש לו חלום שכולם ידאגו לחיות כל יום. בגן או בטבע המחוספס, זה הסיפור על הילד פנחס. עציץ שמח, כתבה ריקי זקן. העציץ של חגי מלבלב כל השנה. העציץ שחגי נתן לי במתנה. עציץ קטן ירוק פורח בצחוק. גדל וצומח, העציץ של חגי, משמח. אפילו היה זה רגע כזה, בודד, קצת שקוע. העציץ קם ולבלב, נשאר איתי ער, הוא היה חבר. ואיך שחגי תמיד אומר, העציץ מלבלב, כי הוא נתן מהלב, כי הוא אוהב. עציץ קטן ירוק, פורח בצחוק, גדל וצומח. עציץ משמח, העציץ של חגי. שלומית והחבצלת, כתבה ריקי זקן. זה קורה כל שנה בסתיו, שלומית וחבצלת חוגגות יום הולדת. החבצלת של שלומית מלבלבת בסתיו, היא מתעוררת לקבל את כל הבא שבלול על גבה. חבצלת השרון שושנת העמקים, את ריחה אליה אוספת שלומית. גם היא כחבצלת
בסתיו חוגגת יום הולדת לה, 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 ולחבצלת שלה, לה, לה. מחייכת שלומית לחבצלת, מזמינה אותה לרקוד. שרה לחבצלת בקול, המנצח לוקח הכל. זה קורה כל שנה, בסתיו. מסיבה לטווס, כתבה ריקי זקן. לטווס היום טוב על הלב, והוא רוצה שיתקרב כל מי שאוהב. מול הראי מבריש את נוצותיו הארוכות, מותח זנב וקורא בקול. אין לי יום הולדת, אין יום חג. יש לי מצב רוח, יש לי חגיגה. מזמין הטווס את חבריו לובשי הנוצות. מזמין הטווס את חבריו לובשי הפרוות. מזמין הטווס את מי שהוא מכיר וגם את מי שלא, לבוא למסיבה שלו. כולם מוזמנים לבוא צבעוניים עם חיוך גדול על הפנים, שיבואו מוכנים. הטווס היום רוצה את כולם נהנים, שיבואו מוכנים עם חיוך על הפנים. הטווס מבטיח שיהיו בלונים, ובסוף יהיה קוסם, וכולם יהפכו לטווסים. טוב לו על הלב, והוא רוצה שיתקרב כל מי שאוהב. ובתאריכון כלל לא כתוב שהיום יש יום חשוב, ומאוזן לאוזן רצה השמועה. אין לו יום הולדת, אין יום חג. יש לו מצב רוח, יש לו חגיגה. לטווס היום טוב על הלב, ואין לו היסוסים. במסיבה שלו כולם מהלכים כטווסים. כולם יודעים, הם באו מוכנים עם חיוך על הפנים. איש הכובעים, כתבה ריקי זקן. בתוך בית גדול עם חלונות שקופים גבוהים, גר איש נחמד ויש לו תחביב. האיש אוהב להחליף כובעים. כולם יודעים שבלי להגזים, יש לו לאיש מיליון כובעים. יש לו כובע לכל אוויר ואווירה, כובע בכל גודל, צבע וצורה. כל בוקר עומד האיש מול חלונות שקופים גבוהים, בואה החוצה, בודק את מזג האוויר, אם נעים, אם סוער, וחובש את הכובע
המתאים לו ביותר. יש לו כובע לכל אוויר ואווירה, כובע בכל גודל, צבע וצורה. יצא האיש עם כובע צמר והשמש בחוץ, היום לא סוער. קראנו לו, אי איש נחמד, ראנה, התבלבלת. אך האיש אמר, בבקשה, דברו איתי מחר, כי היום קר לי, קר. יצא האיש ביום סוער עם כובע מצחייה. קראנו לו, אי איש נחמד, ראנה, התבלבלת, השמש היום אחרי הענן. הוא אמר, אצלי היום שמש, היום אני מרגיש מאושר. איזה יופי, מה נעים לפגוש את איש הכובעים. בכל כובע יש לו סיפורים אחרים שאפשר לשמוע עד הלילה אם לא ממהרים. והוא מספר לכל שואל באהבה על מסעו של כל כובע, למה הצורה, למה הצבע. יש לו כובע לכל אוויר ואווירה, כובע בכל צבע, בכל צורה. הוא איש הכובעים, יש לו תחביב, האיש אוהב להחליף כובעים, וזה נחמד, וזה נעים.